ביום שני חווינו את היום הכי גרוע בשנת 2024, היום חווינו את היום הכי טוב בשנת 2024. מה קורה פה? בשביל זה אנחנו כאן, על חברים וחברות מפיבונאצ'י טריידרס, עם הסיכום היומי של שוק ההון, לייק, סאבסקרייב, ובואו נצלול לגרפים. אז הספי סיים בעליות של 2.31%, היום הטוב ביותר בשנת 2024, ומי זוכר את היום הגרוע ביותר שהיה בשנת 2024, אך לפני שלושה ימים, ביום שני, שהספי ירד כמעט 3%, אבל שימו לב, הגבול התחתון של האזור הצהוב, כל אזור 531, היה התנגדות במהלך מאי האחרון, עכשיו הוא שוב פעם התנגדות, עדיין לא יצאנו מהברוך, אנחנו עדיין נמצאים במגמת ירידה, מאמצע יולי, שימו לב, אנחנו כבר שלושה שבועות במגמת ירידה, נכון קיבלנו בוליש ביומי, זה לא אומר שהמגמת ירידה הזאת הסתיימה, האם זה היה עדיף? האם יום שני היה עדיף? אני עדיין מחכה לראות איך השבוע הזה יסתיים. האם אנחנו נסגור את 539 או את 504? איזה גאפ יסגר לפני? מה דעתכם? אולי לא ביום שישי, אבל במהלך שבוע הבא, או 539 או 504, אחד משני הגאפים האלה יסגרו. תרשמו לי בתגובות למטה מה דעתכם. שימו לב ל-RSP. שהוא המדד שנותן משקל שווה לכל המניות ב-S&P 500. שימו לב, אנחנו גם בו נמצאים מתחת לקו התחתון של האזור הצהוב, כל האזור הזה של 166, אזור התנגדות חזק מאוד, כל מה שצריך לעשות זה להסתכל שמאלה ולהבין למה הוא התנגדות, הוא היה התנגדות במהלך מאי עד תחילת יולי, נכון לכרגע אנחנו שוב פעם בהתנגדות, וחזרנו להיות בוליש בכל מסגרות הזמן, ב-RSP, אני מחכה, יום חמישי יסתיים, מחר יום שישי, שום דבר לא יקרה אם אנחנו נחכה ונראה איפה ה-RSP יסיים את השבועי, כי אם הוא יסיים מעל 166, הוא בהחלט נכנס חזרה ללונג אצלי ברשימה, שימו לב ה-QQQ, שסיים בעליות של 306, אבל נר פנימי ב-QQQ, נר פנימי בספי, שימו לב, נר פנימי מסמן חוסר החלטיות, למרות העלייה הגדולה הזאת, למרות העלייה החזקה הזאת של 306 ב-QQQ, אנחנו עדיין בבריש בשבועי, שימו לב, יש פה מגמת ירידה שהיא עדיין קיימת, היא עדיין לא הסתיימה, אם אנחנו נשים פה קווי מגמה, שימו לב, לאן קווי המגמה מובילים אותנו, תעלה יורדת, בגלל זה אנחנו בבריש בשבועי, בוליש ביומי, אבל נר פנימי מסמל חוסר החלטיות, האם אנחנו נראה כבר מחר בסגירה של יום שישי את הנר הזה, את הגאפ הזה נסגר ב-456, אם כן, זה אומר שהשברים חזרו חזק ל-QQQ, אני בכל אופן, כמו שאתם יודעים, אני כבר מתחילת שבוע הקודם, מה... 29 ליולי, אמרתי את זה, אני לא בסווינג בשום דבר, הסווינגים האחרונים שלי נסגרו ב-29 ליולי, ומאז אני פשוט יושב על הגדר, מחכה, יש פה תנודתיות מאוד מאוד חזקה, בעיקר בשביל סווינגים, בשביל דיי טרייד, זה גן עדן, ואם אתם חברים בדיסקוט של פיבונאצ'י טריידרס, כן, גם מהחופש, גם החופשה, א', אני מעלה טריידים, שימו לב, טרייד אחד העליתי היום, כל זאת בחופשה, אבל מהדרך ראינו שיש פה דאבל בוטום, שימו לב, זה הפיבונאצ'י טריידרס דיסקורד, יש פה רצפת מסחר באנגלית, רצפת מסחר בעברית, אם נעבור רגע לרצפת מסחר בעברית, שגם היא מחולקת גם לדיי טרייד, גם לסווינג טרייד, גם לחוזים עתידיים, שזה הבחוצ'יק שלנו, שהוא המומחה שלנו לחוזים עתידיים, ואם אנחנו נלך רגע לדיי טרייד, שימו לב, כשעה וחצי לפני פתיחת המסחר, פרסמתי את זה, שיש פה ב-65 דקות, יש פה פוטנציאל לדאבל בוטום, זה היה ב-5200 ב-SPX, וכולנו יודעים איפה ה-SPX הלך, אם אנחנו ניגע רגע, נלך ל-SPX, שימו לב, סיימנו ב-5320, בהחלט אחלה טרייד זה היה. אז כן, אז אם אתם מצטרפים לפיבונאצ'י טריידרס,
דיסקורד, אז אתם מקבלים גישה לכל ערוצי הדיסקורד שראיתם, וגם ל-FTI. דאו ג'ונס שם ב-1.74, שימו לב, נכנסנו חזרה לתוך האזור הצהוב, הגאפ הזה שנפתח ביום שני כבר לא קיים, עכשיו כל מה שאני רוצה לראות זה את הגאפ הזה ב-401 נסגר, בואו נראה, המשך עליות מעל 396 ובהחלט הגאפ הזה ייסגר, עכשיו ה-386, זוהי התמיכה, אנחנו בבוליש ביומי, עדיין בריש בשבועי, ולכן אני מחכה לראות איפה ארבעת המדדים הללו, כולל ה-IWM, איפה הם יסיימו את השבוע, לא בוער לי, גם אם אני אפספס כמה אחוזים, הכל בסדר, לא בוער שום דבר, התנודתיות בשביל סווינג נכון לכרגע, היא מאוד מאוד תנודתית, מאוד תנודתי, השוק מאוד תנודתי, שימו לב ל-IWM, שסיים ב-2.43% למעלה, אבל עם נר פנימי, זה אומר שאנחנו עדיין בחוסר החלטיות, שימו לב, אנחנו בבריש ביומי, בריש בשבועי, אנחנו עדיין נמצאים מתחת לאזור התחתון של מתחת לקו הצהוב של האזור התחתון, כל האזור הזה של 209, אזור התנגדות חזק מאוד, כל מה שצריך לעשות, זה להסתכל שמאלה ולראות שממרץ, זה אזור התנגדות חזק מאוד, הייתה לו פה פריצה ל-IWM, ומאז, כאילו הפריצה הזאת לא קיימת, יש פה תגף ב-215, ואנחנו יודעים שמעל 85% מכלל הגפים, זה לא שאלה של אם, זה אך ורק שאלה של מתי, ושימו לב לביטקוין, הביטקוין חוזר אחרי מספר ימים, מתחת לגבול התחתון של האזור הצהוב, מתחת ל-57-200, שימו לב, אנחנו כרגע נמצאים, זה ה-swing high, swing low, אנחנו נמצאים עכשיו ב-50% retracement, קיבלנו buy signal ביומי, בואו נצלול רגע ל-4 שעות, כמו שאתם יודעים, אני אוהב להסתכל בביטקוין ובכלל בקריפטו, בנרות שמסמנים לי 4 שעות, כל נר זה 4 שעות, עכשיו אנחנו ב-3 מתוך 4 מסגרות הזמן בבוליש, כל עוד אנחנו צריכים להחזיק, המחיר צריך להחזיק כרגע את אזור 56, פריצה מעל 60 ואנחנו חוזרים לאזור 63 ו-67, שימו לב לאתריום, בזמן הקלטת סרטון זה 10% למעלה, גם בו אני מסתכל ב-4 שעות ושימו לב איך האזור הצהוב, אזור התנגדות חזק מאוד מאז השבירה ב-4 לאוגוסט, כל האזור הזה של 25-70, 25-80, אזור התנגדות חזק מאוד, המשך עליות ואנחנו נראה את 27-32 וגם את 28-77, אנחנו עדיין בבריש ביומי, בריש בשבועי, אני הייתי מחכה לפחות לעוד שני נרות ב-4 שעות, מעל 25-80, MGS, תעודת הסל שעוקבת אחרי המגניפיסנט 7, נעבור חזרה לדיילי, היא נמצאת כרגע בתוך מגמת ירידה, אנחנו נמצאים ב-3 מתוך 4 מסגרות הזמן בבוליש, אבל אנחנו בשבועי בבריש, אנחנו עדיין נמצאים בתוך מגמת ירידה, נר פנימי 3.2% ואנחנו עדיין בנר פנימי, אך ורק, נכון לכרגע, רק סגירה שבועית מעל 43, ואז אני אתחיל לשקול חזרה ללונג על MGS. SOXX, תעודת הסל של הסמיקונדקטורס המוליכים למחצה, דוגמה מעולה לתנודתיות שיש בסוק. שימו לב לנר של יום רביעי עם 2.8% למעלה, שימו לב לנר של היום 7% למעלה. עדיין אנחנו באותו אזור, שימו לב התנודתיות פה, ואנחנו עדיין באותו אזור, יש עדיין את הגאפ הזה ב-216 שצריך להיסגר, אבל שימו לב שהחל מיום שישי, אנחנו פה באיזושהי התכנסות מחירים, אנחנו נמצאים נכון לכרגע מתחת לאזור הצהוב, אבל אנחנו בבוליש ביומי, בריש בשבועי, אנחנו קיבלנו בוליש ביומי רק בגלל הנר הזה, אנחנו יודעים שנר אחד לא משנה את המגמה הכללית, ונכון לכרגע החל מאמצע יולי המגמה הכללית, בכל מה שקשור ל-SOXX, אנחנו נמצאים במגמת ירידה, שימו לב, אפשר אפילו לקחת קווי מגמה מפוזסי פיבונאצ'י, ונותנים לנו בדיוק רב, יחד עם ה-FTI, את כל מה שאנחנו צריכים לראות, כמובן יש לנו גם את הטבלה הקטנה הזאת, כל מה שאנחנו צריכים לדעת, להבין ואיך לתרגם את תנועת המחיר, SOXX כרגע לא בא בחשבון ללונג, אני הייתי מחכה לסגירה מעל 221, שימו לב ל-XLE, סקטור האנרגיה, אם ננקה רגע את הגרף, אנחנו עושים גרפים נקיים, קיבלנו buy signal ביומי, למה? כי נכנסנו חזרה לתוך האזור הצהוב,
עדיין מוקדם מדי, אנחנו עדיין בריש בשבועי. בוא נגיד, סגירה שבועית בתוך אזור הצהוב, 189, ובהחלט אפשר להתחיל לקחת לונג על XLE. כערי, תעודת הסל שעוקבת אחרי הבנקים האזוריים, ממשיכה לעשות פשוט כלום, שימו לב, 5 ימי מסחר, אנחנו תקועים בתוך האזור הצהוב, כאשר אזור ה-54 זה אזור התנגדות, 50-80 אזור תמיכה, יש פה גאפ ב-55-30, ויש עוד גאפ פה למטה, ב-49-80, נכון לכרגע, כשאנחנו רואים תנועת מחיר בתוך האזור הצהוב, בין הגבול העליון, הגבול התחתון של האזור הצהוב, זה אומר no trading zone, זה אומר חד משמעית שאנחנו לא לוקחים טריידים על תנועת המחיר הזאת, אנחנו עדיין נמצאים, שימו לב, מעל קו מגמה עולה, אבל זה לא מצליח להיכנס ללונג, אני רוצה לראות סגירה מעל 54.20, ואז אני אתחיל לשקול לונג על KRE, ואם אתם אוהבים, ואם אתם עדיין כאן, כל מה שאני מבקש מכם זה לעשות דבר מאוד פשוט, ללחוץ על הלייק, ללחוץ על הסאבסקרייב, ותעבירו את הבמון לכל, תביאו חברים, תביאו משפחה, בואו נגדיל את הערוץ הזה, להיות הערוץ של הניתוח טכני הטהור, הטוב ביותר, לדוברי השפה העברית, כמו שאתם רואים, לאחרונה אני מעלה הרבה מאוד תכנים בשפה העברית, לא יצא לי כל כך לעשות לייבים השבוע, אבל שבוע הבא, אני בהחלט מתכנן לחזור לעשות יותר ויותר לייבים, אז גם תעבירו את הפעמון להכל, ואם אתם כבר שם, תבדקו את הלינקים בתיאור למטה, אני מבטיח לכם שכל מסלול שתבחרו, קודם כל אתם משקיעים בעצמכם, ברגע שאתם משקיעים בעצמכם, אני מבטיח לכם לעשות את כל שביכולתי על מנת להשקיע בכם את כל המרץ ואת כל הידע שלי, אני פשוט אעשה הכל בשביל להעביר לכם, כדי שאתם תדעו לעשות מה שאני עושה, לעשות כסף, ממסחר בשוק ההון, בין אם זה סווינגים, דיי טריידים, בין אם השוק עולה, בין אם השוק יורד, בין אם השוק תנודתי או לא. אפל שסיימת היום ב-1.66%, לאט לאט הולכת וסוגרת את הגאפ שנפתח ביום שני באזור 217.33. אנחנו בוליש בכל מסגרות הזמן, האם זה הזמן להתחיל לקנות אפל? הייתי מחכה לסגירה שבועית מעל 217.90. מייקרוסופט שסיימה את היום באחוז למעלה, אבל שימו לב, חוסר תנועת מחיר במייקרוסופט, פתחה, סגרה, כמעט באותו מחיר, נר פנימי, דוג'י, צלב, אנחנו בבריש ביומי, בריש בשבועי, אין שום דבר מעניין נכון כרגע במייקרוסופט, מה גם שאם אנחנו מסתכלים, החל מתחילת יולי, מייקרוסופט, כל מה שהיא עושה, זה פשוט זולקת למטה, היא נמצאת בתוך גלה יורדת, עד שלא יוכח אחרת. NVIDIA שסגרה היום ב-6.13%, מה NVIDIA עשתה? חזרה למחירים שראינו אך ורק אתמול ביום רביעי, נכון? אז עם כל הרעש של 6% למעלה, שימו לב, הנר היום עדיין עשה, שיאים יורדים, שפלים יורדים, מהיום של אתמול. אנחנו עדיין נמצאים מתחת ל-109.80, בריש ביומי, בריש בשבועי, והדאבל טופ הזה אפשר להגיד שהוא בהחלט יצא לפועל בצורה מושלמת, כן, בצורה מושלמת, דיברנו עליו, אנחנו מדברים עליו כבר מתחילת יולי, שיש פה דאבל טופ, הוא יצא בצורה מושלמת, NVIDIA, אם זה הזמן להתחיל לקנות NVIDIA, האם הדיפ ב-NVIDIA היה ביום שני האחרון? יכול להיות שכן, אבל לטעמי זה עדיין קצת מוקדם מדי, אני רוצה לראות סגירה מעל הקו האדום הזה, שזה הגבול העליון של התעלה היורדת, ומעל 109.80, זה נכון לכרגע נקודת הכניסה שלי, מעל האזור הזה, עד אז, NVIDIA מבחינתי, לא בא בחשבון ללונג, מטה שסגרה ב-4.2% למעלה, וסך הכל מה שהיא עשתה, זה נר פנימי, הגיע כמעט עד הגבוה של יום רביעי, פרצה, מעל האזור הצהוב, אני רוצה לראות המשכיות, סגירה שבועית, כלומר סגירה של מחר יום שישי מעל אזור 504.5, ובהחלט אפשר להתחיל לקחת מטה ללונג, אמזון שסגרה ב-1.9% למעלה, אבל שימו לב, כמו אמזון, נר פנימי, זה אומר חוסר החלטיות, זה אומר שאם אנחנו רואים נר פנימי, זה, אנחנו לא עושים כלום, כי השוק לא החליט לנו רוצה לקחת את המחיר, אם מעל או מתחת יש חוסר החלטיות בשוק, ואם השוק לא יודע להחליט לאן לקחת את המחיר, אנחנו בהחלט צריכים לשבת בצד ולחכות,
מה גם שיש לנו בריש ביומי ובריש בשבועי, לחיצת כפתור אחת, וכל מה שאתם רואים פה על הגרף ה-FTI יכול להיות שלכם, ולפני שאני בכלל מנתח מה אני רואה בנרות, תמיכות, התנגדויות, אני מסתכל פה, אני רואה בריש ביומי, בריש בשבועי, ולכן אין פה כניסה ללונג. אם תבדקו את כל הלינקים בתיאור למטה, אתם תראו את כל המסלולים שחלקם ה-FTI כלול בהם, חלקם ה-FTI לא כלול בהם, כמובן יש גם את האתר בעברית, www.traders.com, יש אותו גם בעברית, עם כל ההסברים על כל מסלול ומסלול, על מנת לקחת אתכם לשלב הגבוה ביותר שאפשר להגיע אליו, כמובן עם תמיכה וליווי שלי, תלוי במסלול שתבחרו, אבל ברוב המסלולים זה עם ליווי ותמיכה שלי, עד שאתם לא תצטרכו אותי או אף אחד אחר בשביל לעשות כסף בשוק ההון. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לבדוק את הלינקים בתיאור למטה. AMD שעולה 6%, אבל AMD, שימו לב, אנחנו עדיין נמצאים בבריש, גם ביומי, גם בשבועי, גם בארבע שעות, אנחנו נמצאים מתחת ל-137, אם אנחנו מסתכלים שמאלה, כל האזור הזה של 137 היה אזור תמיכה, הפך לאזור התנגדות חזק מאוד במהלך חמשת ימים מסחר האחרונים, נכון לכרגע AMD, לדעתי כמובן, לא בא בחשבון ללונג, עם כל זה ששישה אחוז עלתה היום, אין בו שום דבר מיוחד, כל מה שעשינו זה חזרנו לגבוהים, שראינו רק אתמול, 24 שעות לפני זה, גוגל שסיימה כמעט ב2% למעלה, אבל היא בריש ביומי, בריש בשבועי, ולכן גוגל גם היא, נכון לכרגע, לא בא בחשבון ללונג, שימו לב שהיא גם גוגל, כל מה שהיא עושה, היא מקפצת למעלה למטה, בתוך תעלה יורדת, טסלה 3.7% למעלה, אבל שימו לב, תנועת מחיר מאוד מאוד צפופה, אין פה יותר מדי תנועת מחיר בארבעת ימי מסחר האחרונים, בין ה-182 ל-203 נר פנימי, 189 צריך להחזיק, אחרת אנחנו חוזרים ל-167, בריש בשלוש מתוך ארבע מסגרות הזמן, נכון לכרגע טסלה, גם היא לא באה בחשבון אצלי ללונג, פלנטיר שעולה 11.25% למעלה, איזה יום לפלנטיר, בוליש בשלוש מתוך ארבע מסגרות הזמן, פלנטיר, אל תתייחסו לזה, אנחנו בפוסט מרקט, אז לפעמים ה-FTI לא באמת מסונכן, אבל בשעות המסחר, כשהמסחר פעיל, הוא מסונכן ב-100%, זה צריך להיות גם פה בוליש, שימו לב, אנחנו בתוך תעלה עולה, אנחנו קרובים מאוד לקצה גבול עליון של תעלה עולה, אבל נכון לכרגע, פלנטיר, לונג, כל עוד היא מחזיקה מעל 26, 30, נטפליקס שסוגרת 3% למעלה, אבל גם נטפליקס נאבקת בגבול התחתון של האזור הצהוב, כל האזור הזה 629 שהיה אזור תמיכה, הפך להיות אזור התנגדות מסוף יולי, קיבלנו ביי סיגנל היום, אני הייתי מחכה לראות סגירה שבועית מעל 630, SMCI שסגרה ב-3.5% למעלה, מה שהיא עשתה, זה דוג'י, דוג'י על קו מגמה יורד, יש מצב שהדוג'י הזה אולי מסמן לנו איזשהו באונס, כי כל פעם שיש לנו דוג'י על קו מגמה, ופה קיבלנו באונס, דוג'י על קו מגמה עולה, נותן לנו ירידות, דוג'י על קו מגמה יורד, בכלל דוג'י על קו מגמה זה סימן מאוד מובהק, לא ב-100%, כשום דבר זה לא 100%, אבל יש פה מצב, שאולי אנחנו קודם כל הולכים לסגור את הגאפ הזה, ב-585, עדיין מוקדם לבדוק את זה, אנחנו בריש בכל מסגרות הזמן, בואו נראה איפה SMCI תסיים את השבוע, MicroStrategy שעולה 9%, נר פנימי, כל מה שאנחנו רואים פה בשלושה ימים מסחר האחרונים, חוסר תנועת מחיר, 121.80 תמיכה, 143 התנגדות, אין פה באמת תנועת מחיר, אף פעם אל תסתכלו על נר בודד, מה הוא עושה ולפי זה תקבלו החלטות, תמיד צריך להסתכל על תנועת מחיר, על מגמה, ושימו לב שמייקרוסטרטג'י מסוף יולי נמצאת במגמת ירידה, כן, קיבלנו פה בוליש ביומי, בוליש בשבועי, כי נכון לכרגע מגמת ירידה הזו הסתיימה, זה לא מה שצריך להיכנס ללונג, שימו לב ל-AVGO עם 7% למעלה, אבל אנחנו עדיין נמצאים בבריש בשלוש מתוך המסגרות הזמן, אנחנו נמצאים בתוך מגמת ירידה,
מתחת לגבול התחתון של האזור הצהוב, ולכן גם ה-7% האלה, נר פנימי, לא משנה את המגמה, ולא עושה לנו פומו להיכנס ללונג על AVGO, אילי לילי, עם 9.5% למעלה, היא גם, זה כמובן אחרי דוחות, השוק מאוד אהב את הדוחות, שימו לב, נכנסנו לתוך האזור הצהוב, עכשיו ה-831, זוהי התמיכה, שימו לב שבגבוה היום כמעט הגענו עד לגבול העליון של האזור הצהוב, אילי לילי קיבלה גג, ירדנו עד הגבול התחתון של האזור הצהוב, קיבלנו תמיכה, בגלל זה אני אומר, שימו את ה-FTI, ואתם תקבלו תמונת מצב, כוללת יותר, טובה יותר, וה-FTI הזה בהחלט יעזור לכם, לקבל החלטות, חכמות, מושכלות, בשביל לעשות כסף, זה הכלי, זה הגוגל טרנסלייט שלנו, לשוק ההון, רק לדעתי כניסה ללונג, לאילי לילי, רק בסגירה שבועית, מעל 883, שופיפיי שסגרת היום ב-7 נקודה, בואו ננקה קצת את הגרפים, יותר מדי לכלוך, יותר מדי בלגן, סגרה ביום של 7.3% למעלה, עכשיו, כל עוד אנחנו מעל 61.90, שופיפיי בדרכה ל-70, ולסגור את הגאפ הזה ב-75.5, סך הכל עם כל התנודתיות שהייתה היום, הספיי סיים בנר פנימי, ה-QQQ סיים בנר פנימי, הדאו ג'ונס לא סיים בנר פנימי, אבל גם הוא, כל מה שעשינו זה חזרנו לגבוהים של יום רביעי, ה-IWM סיים בנר פנימי, זאת אומרת שיש פה חוסר החלטיות בשוק, עם כל העליות החדות היום, לא להתלהב מזה, כמו שלא התרסקנו ולא תפסנו את הראש ונבהלנו יותר מדי מהירידות של יום שני, לא צריך להתלהב יותר מדי מכל העליות של היום, תנו לשוק לעשות את מה שהוא רוצה, תנו לשוק לסגור את השבוע, ובמהלך הסוף שבוע אנחנו נעלה סרטונים שינתחו מה קרה בשבוע החולף, לאן המחיר אנחנו צופים שילך לשבוע הבא, וכמובן הטופ סטוקס שלנו שנהיה מוכנים ללונגים, סווינגים לשבוע הבא, אז לא לשכוח ללחוץ על הלייק, על הסאבסקרייב ותעבירו את הפעמון הכל. תודה רבה שצפיתם בסרטון, אם נהניתם אתם יודעים מה לעשות, לייק, סאבסקרייב, תבדקו את הלינק בתיאור למטה, תצטרפו אליי למסע המופלא הזה, איך עושים כסף בשוק ההון, פשוט וקל. עד הסרטון הבא, עד הלייב הבא, שיהיה לכולנו המשך לילה טוב.